יו? נון-סטופ גיימינג. תחזור ליוטיוב. Че несешь, блядь? иди нахуй. Захуй. И ты иди нахуй, блядь, сука, пидорас. конченый גנדון. וואו, כולם לזוז, אני רוצה את הגבר מצד ימין. בוא חיים שלי, בוא. מה אומר? חבר'ה, 2 רבים, השלישי לוקח, מה קרה לכם? חבר שלך. שלך? אז תביא לי את השמאלית, אני רוצה את השמאלית. מה נשמע? תחזרי אליו. ליאל אליה? מי? ליאל אליה, זה לא אתה? מי? ליאל אליה. מה, אין לך בושה לקרוא לי כמוהו? מה? האוטיסט המרקד. לא, זה אחי. אתה ליאל אליה. מי זה ליאל אליה? אז זה שעושה הוא. Варе, мелон. וואט? סתם, אח שלי היקר. תשמור על נתק, אה? איך קוראים לך? דביר. דביר? או. וואלה, כן. טוב, אתה מתאמן? כן. חבל, כי לא רואים. מה זה? תחטט באף, תכניס לפה. תהיה גבר, תהיה גבר. תשמע שאתה חולה. מה זה? מה זה? איזה קול עמוק יש לך? חשבתי שאתה ילד בן 8, אחי, שמן מסריח קבב. איכס, what the fuck? איכס. אתה דומה לחאלד משעל, אתה הבנת? ערבי יובן. אתה גיימר? את זונה? תהי גברית, תעשי לי אקה סנטיה. חלש. על הפנים, ככה על הפנים, על הפנים. כן, לא, בשיער. אתה לא שם עליי, כשאני לא אראה מכוער, תקשיב. סבבה, יאללה. תמרחי את זה עכשיו על הראש, תהי גברית, תמרחי על הראש. יו, אפרופו לא צילמתי, נשמע גם אני לא צילמתי את זה. אני ארביץ לך, לא צלם את זה. סתם צילמתי את זה. ישראל, מה? ישראל. פאק יו ישראל. תני לה סטירה. תורידי לה נחוי. ישמן. נפל לך. שומע, אתה גבר? כמה אתה גבר מ-1 עד 10? 10. תירק על המצלמה. לא יכול. למה? אמרת אתה גבר, סוכה. אבל תפו ככה. מה זה דפוק? מה יש לך? שי לבד, אני לא צריך שתהיה ממך. וואו. די. איזה חמור. שום.